סעדיה! בוא נארגן לך אחלה גת שבעולם. מה אתה אומר? תשמע, רק אל תדבר איתו על כסף, זה חבורי זה. אוקיי. רמאי. מה אתה אומר? אני יודע, שמעתי עליו. הנה הוא אחלה. הוא חוררי. חבורי! רק. אתה שומע? מה קורה? יש לך גת לארגן לנו? כן. יש משהו. רק תראה, אולי במקרה אתה יכול לעשות איזה הנחה. אין הנחה. לנו הרבה כסף. כן. אין. לנו. בוא הביתה, תקשיב. אין הנחה. עופו פה. אמרתי לך זחלה. אני הולך מפה. אני הולך אצל השרעבייה יותר טוב. עזוב אותי. אני הולך אצל השרעבייה, תארגן לנו אחלה גת שבעולם. תאמין לי. שרעבייה! ביי. מה קורה? את רוצה לבוא לחסן הערב? לא, מה אתה אומרת? אני כבר יושבת אצל החבורי. אצל חבורי, גם אין לך גת. אין לי גם גת. יא בא עליה. אללה. אוי, זה בעשה. גם לך אין גת. אין לי. מה נגיד לעובדיה? תגיד לו שלחפש. תשמע, אין לה גת. מה נעשה? אבל... בוא'נה, זה לא יעיש. איפה? וואלה יעיש. מה קורה, חבר'ה? מחפשים גת, מה? כן. כן, אבל אנחנו לא לחוצים על זה. אז יש לי בשבילכם אחלה גת שבעולם. תשאלו את גבי. הבן שלי יעמוד לכם כל הלילה. מה אתה אומר? אני לא. נראה לי נוכל זה. בוא נראה איפה הבן שלו אחלה הזה. תלך איתו. זה חלה זה. כן. בוא'נה, אבא שלך אמר שאתה מחזן כל היום. תקשיב, בוא נעשה איתך עסקה. איפה? אתה תארגן לנו גת. חבר שלי פה יארגן לך ארוחת מלכים כיד המלך. מה? לך תביא לנו ארוך, לך. אתה יודע מה, אני אלך. תדאג שהחבר שלך יביא משהו טוב. תדאג, הוא מביא לך מעדן שאין דברים כאלה. חכה, אני אשיג אותם בנגד. מה זה? לחוק ביחיבה? אתה לא מתבייש? תביא לי משהו יותר נורמלי, לא יובש בבקשה. זה טעים, תטעם את זה. אם אתם יודעים, יש לכם מרק והלבט. תביא משהו כזה. אני לא לוקח את זה בשום פנים ואופן. לא בחשבון, לא בחשבון. אני לא לוקח את זה. לך תביא לו גם מרק. יאללה. תגיד לי, אני מקווה שנביא לך את המרק, תביא לנו את הגת ונסגור העניין, שלא יהיה פדיחות, זה לך. איתנו לא מתעסקים. מרק מאתמול? מה זה? אין לי כוח בשבילך. אני לא אוכל את זה. אני הולך לשיעור מתמטיקה. זה מוש. אבל אין גת יותר. אין לי גת. איפה הוא הולך? אני הולך ללמוד מתמטיקה. בוא נפוצץ אותו, בוא. איזה חרא זה. בוא נפוצץ אותו. הוא בורח לנו. בוא'נה, יא אלמם. בזבזנו עליו מרק וחילבה. יא ממזר, בוא'נה. עזוב אותו, על הפנים, עזוב אותו, גם ככה צהוב, עזוב אותו, סעדיה, עזוב אותו. יו, ברח, אמרתי לך. בתוך הים אני מפליג. איזה כיף לי, יא מתמטיקה.